ואם היינו בריב אגב, אז הייתי משחזר את הריב הזה, ומרגיש מסכן, ואיך היא אמרה לי דבר כזה? כן? ומה היא עשתה לי? כן, ברור, מה זאת אומרת, אם זה ריב חזק. אז שיחקת אותה גבר גבר. כן, וזו מניפולציה אגב, להסתיר את הרגש. הייתי יכול להגיע הביתה ואמר, שום דבר לא הפריע לי. ברור. אבל זה לא באמת נכון, הרבה זוגות עושים את זה, אנחנו פוגשים גם זוגות שקשה להם מאוד להחצין את הרגש. חוסר הנוכחות שלנו ברגע הנוכחי, כשאתה לא נוכח בחיים שלך, במציאות, ברגע, כל מה שהגוף שלך מנסה לעשות כל הזמן זה לקבל כל מיני ריגושים חיצוניים. אנחנו בעצם מקבלים נוקאוט לנשמה, נקרא לזה. כל מה שאנחנו עושים כשאנחנו בנוקאוט, אנחנו חושבים, אנחנו עושים אנליזה, אנחנו נזכרים. אני לא חושבת שאנשים מבינים שאתה אומר להיות ברגע הנוכחי. מה זה אומר בכלל בשבילך להיות ברגע הנוכחי? יש סרט שהוא מאחורי הקלעים. נוכחות במציאות וחוסר נוכחות במציאות זה בדיוק ההפרשים האלו בין סרט שהוקלט וערוך לבין סרט שהוא מאחורי הקלעים. הפילטר משתנה. זאת אומרת, שהייתי רואה סרט מאחורי הקלעים, הייתי מרגיש שאני ממש בלייב, עם השחקנים, עם האותנטיות, עם האמיתיות. וסרט אפילו יש לו פילטר שונה. הלייב שלי, ברגע הנוכחי, זה לשים תשומת לב יתרה על הגוף שלי, על הסנסציה, על הריחות, על מה קורה פה, מה אני רואה. כשאני ממש פה, אז בעצם יש לי מין מרווח כזה בתוך המוח שנותן לי מרווח בין מחשבה למחשבה. הפאוזה הזאת בעצם מאפשרת לכניסה של מידע חדש, אינטואיטיבי, להיכנס פנימה. בעצם מקום שאנחנו נכנסים לרילקסיישן. אנחנו ללא דאגות.